כבוד היושב-ראש, כנסת נכבדה, סתם יש לי הגיג מסוים בימי המונדיאל שיש בימים האלה, ואני פתאום רואה, אני צופה כמוכם, זאת אומרת, לא צופה במשחקים כי אין זמן, אנחנו אנשים עובדים, אין מה לעשות, אבל אני רואה את הדיווחים של התקשורת, ופתאום אני רואה שחלק מהכתבים שנמצאים שם קצת המומים, המומים מהיחס שהם מקבלים. פתאום הייתי אומר אפילו שהם מגלים, הם מגלים את העולם הערבי או חלק ממנו, שיש גם ערבים שלא אוהבים ישראלים. באמת סקופ גדול בקטר, לראות כיצד דלתות נסגרות, כיצד הם לא מקבלים יחס אוהד. והדבר מדהים שזה אותה תקשורת בדיוק שלפני שנתיים הייתה, איך אני אגיד, הייתה מאוד מאופקת כאשר ראש הממשלה המיועד נתניהו הביא לנו את הסכמי אברהם, ארבעה הסכמי שלום, כולל ממדינות שכנות מאוד לקטר, האמירויות, בחריין, לא כזה רחוק, לא שכחתי כמובן את מרוקו ואת סודן, וזה כל כך מצחיק שאותה תקשורת שהיום, וואו, מגלה פתאום שלא אוהבים אותנו, לפני שנתיים הייתה כל כך אדישה לנורמליזציה שהליכוד בזמנו הביא לה, סתם הגיגים לימי מונדיאל. תודה.